תראו, אם טיילור סוויפט מצא לנכון לצייץ ל-280 מיליון העוקבים שלה לאחר הדיבייט באחיזה שהיא תומכת בקמלה האריס לנשיאות ארצות הברית, אז מי אני שאחסוך מ-7,000 העוקבים שלי ביוטיוב את המחשבות שלי על הדיבייט? אז אם אתם תומכי טראמפ נלהבים וקשה לכם לשמוע דעות של אחרים, אז תקפצו הישר לחלק השני של השיחה הזאת, שאז אדבר איתכם על הטרנד החדש בסין ואציג לכם סרטון על... תנו לנו בגונג, זה סין, בכל זאת, על נישואי כלבים שם. שב כבר, ג'ימי. טראמפ הזהיר אותנו, שב. כן, אם עקבתם אחר השיחות שלי בזמן האחרון, אז אתם יודעים שאני עוסק קצת במשבר הדמוגרפיה במזרח אסיה. סיפרתי לכם שהבנות לא רוצות יותר בנים. אז היום נדבר על ההחלפות, על הבמקום. במקום להתחתן עם בנים, הם מחתנים את הכלבים שלהם, ואז הם קונים עבורם עגלות ילדים או עגלות כלבים ויוצאים איתם לטיולים, כאילו היו אלו הילדים שלהם, כלומר הכלבים שלהם הם הילדים שלהם. אז באמת לא כאילו, כי זה אלה אכן הילדים שלהם. בקיצור, הנה לפניכם שיחה על שתי פנים שונות של מה שאני רואה כטירוף מוחלט, על טראמפ ועל אכילת כלבים מזה, ועל נישואי כלבים בסין מזה. ובסוף יהיה לי גם לומר משהו על אובדן חוש ההומור בקרב העוקבים אחריי, חלקם, או על אובדן היכולת לקבל איזה מידה סבירה, איזה עקצוץ קטן של ביקורת. שלום, אני פרופסור גד יאיר וזה ערוץ האמת, אקדמיה מדע ותרבות. כיוון שאני מורחק מארצות הברית בדיוק 12 שעות, אז כשנערך הדיבייט בערבו של יום שלישי בארצות הברית, אני ראיתי אותו בשידור חי, בבוקרו של יום רביעי דווקא בהונג קונג, עולם הפוך. זה הכי קרוב לסינדרום הסיני, תזכורת לוותיקי חובבי קולנוע האסונות שבינינו, הסינדרום הסיני. אני בטוח שבשעות האחרונות כבר שמעתם הרבה על הדיבייט, על ההתנהלות בו ועל איך נכנסה קמלה האריס מתחת לאורו הרגיש של טראמפ, כך לפי הניו יורק טיימס לפחות. או הוושינגטון פוסט לפחות. האמת, אני לא ראיתי אותה חודרת מתחת לאורו. היא לא עצבנה אותו ממש, והוא לא ממש התעצבן. טראמפ היה טראמפ, שקרן, חסר תוכניות ממשיות, פנטזיונר, מפיץ קונספירציות ובעל דימוי עצמי שמנותק לחלוטין מן הסביבה הפוליטית הרחבה. מנגד, קמלה האריס נראתה מרוגשת מאוד, קצת צעירה. לא פעם הרגשתי את... האופן שבו היא הרגישה, איך היא בולעת את הרוק בקצוות של המשפטים שלה, נרגשת מעט מן המעמד ההיסטורי הזה. אבל היא הייתה מדויקת יותר, אבל רק במונחים של דיבייט אמריקני, כי שניהם לא ממש ענו לשאלות כששאלו אותם המראיינים, והם נותרו סביב הנושאים ולא במדויק עליהם. אצל טראמפ זה נראה כי כל מה שמעניין אותו זה לחזור לשלטון, להחזיק את כל הצעצועים של השלטון, בידיו, אצל אריס נדמה היה שהיא קצת כנה יותר. קמלה האריס מצווה עצמה כמי שבא מהעם וכמי שמכירה את קשייו של העם. היא דיברה על בני משפחתה ואיזה ערכים היא למדה מהם או מן החברים והקרובים לה. וכשהיא הזכירה את משפחתו של טראמפ, שטראמפ זכה לירושה בת 200 מיליון דולר מאביו, אז טראמפ נבוך מעט. ואמר שהלוואי שזה היה נכון, גם אני הייתי מסתפק עם 100 מיליון. אבל הפער בניסיון החיים ובמה שמייצגים שני המועמדים היה גדול. היא מייצגת את ארץ ההזדמנויות האפשריות, הוא ממחיש שזו פנטזיה של אהבלים עניים ולוזרים שחושבים שאפשר להצליח באמריקה בלי אבא פרד. עם כניסתם לאולם הדיבייט ניגשה האריס אל טראמפ והושיטה לו את היד. הוא נבוך מעד. לחץ את ידה, אבל באי רצון. ולאורך למעלה משעתיים, בהן נערך הדיבייט, ניתן היה לראות איך טראמפ מישיר מבט אל המראיינים, אבל כמעט אף פעם לא הפנה את מבטו אל אריס. כביכול, האפס הזאת כלל לא ראויה לתשומת ליבו של הנשיא. מי הלוזרית הזאת? כמו אמר כל הילוכו. היא, לעומתו, כל הזמן פנתה אליו להראות לצופים שיש מולה... אדם. היא פנתה אליו והמחישה בעמידתה אנושיות, הגינות בסיסית, אפילו אם העבריין המורשע היחיד בחדר זה זה שנמצא לצידה. היא לא התעלמה ממנו ולא בזה לו. היא רק סימנה עד כמה להערכתה. האיש הזה
מנותק מן המציאות. ג'ימי, בחיית די כבר, עד למשוך לי ברגל. טראמפ אמר שהמאגרים יאכלו אותך, נו באמת, אתה יוצא רק עם המפתח אחרי השיחה הזאת. כלבים. טעמתם פעם כלבים? מה, צ'יוואווה אכלתם? כלב נקניק? כצפוי, טראמפ היה יותר בלתי צפוי. הוא חרג יותר מן הכללים שקבעו ב-ABC ודרש וגם קיבל קצת יותר זכויות לתת מענה. האגרסיביות שלו שיחקה לטובתו. אבל המשחק הזה כבר לא נראה מרשים מאוד. הוא קצת כמו תקליט שבור, בובה מכנית שנתקעה על אותה השורה. ובכך טראמפ חשף עד כמה המשחק שלו שקוק. הוא נמנע במכוון מלענות לשאלות של המראיינים, והוא חזר שוב ושוב לסוגיית ההגירה, כשלא נשאל, אך כשנשאל ישירות על סוגיית ההגירה, תחמק ממנה. לגבי מערכת הבריאות, הוא הפגין חוסר בולט של תוכנית עבודה. כך גם ביחס למצב בישראל, איך עושים שלום רק ביום אחד, ובאוקראינה. האיש מדבר גבוהה גבוהה כנגד יריבה ורחוק אך כללה מתיאורם. אך כשהוא נשאל מה הוא יעשה כנשיא ברחל ביתך הקטנה, אין לו בכלל תשובות. נחשוב על זה כשננצח, הוא אמר על חלק מן הדברים, מה אתם רוצים ממני עכשיו? יופי הנשיא, ממש מעודד, נגיע לגשר, נעבור אותו. זה מוכר לנו פה איכשהו, וזה חובבני איכשהו. נשיא ארצות הברית לא יכול להתנהל כמו ישראלים. וסורי, זה פשוט עניין תרבותי החפיף שלנו, זה שלנו, תתנהג אחרת, טראמפ, אתה אמריקני. והאריס? כשהתבוננתי בה לא יכולתי שלא להתגעגע למי שטראמפ מכנה הבוס שלה, שלב הוא אמר שהוא כל הזמן מבלה על החוף. על אובמה, ברור. ואני יודע שאני מאבד כרגע עוד מנויים לערוץ, אבל סורי, אובמה היה ונשאר הנואם הגדול מכולם. אף אחד, אפילו לא שלום חבר ביל קלינטון, מגיע לקרסוליים של הנואם הדגול הזה. אולי הוא אמפתי ממנו קלינטון ומוכשר ממנו קלינטון, אבל אובמה היה פשוט מקרקס את טראמפ. לשים את טראמפ מול אובמה זה כמו להציב את קוני למל, קוני למל מול ביבי, ולא אמרתי דבר על העמדות של השניים כלפי ישראל, כי לא היה להם מה להגיד. אנחנו רק זבוב מעצבן, ואנחנו והמלחמה הנצחית שלנו. אז אני אומנם לא טיילור סוויפט, ואתם איתי פה רק 7,000 עוקבים, 280 מיליון. אבל גם אני הולך עם אלילת הפופ, גם אני בלי חמדה והתלהבות אומר לכם, זה מה יש, זה מה שאמריקה השכילה לגייס מתוך עמה. שני המועמדים לא מלאיבים אותי, וייתכן כי הרפובליקנים עוד נוחים יותר לישראל מן הדמוקרטים, אבל זה לא אנחנו, זה האמריקנים הם שבוחרים. ומבין שני המועמדים, אז אני בוחר בדייט עם טיילור סוויפט, על חשבונה של ה-280 מיליון עוקבים. כך או כך, שיהיה בהצלחה לנו בבחירות האלה. ג'ימי, יאכלו אותך בלי מלח, יאכלו אותך בלי מלח. הנשיא אומר שזה לא בריא בלי מלח, נו באמת. יאללה, מעבר חד, תן לנו בלון, חבר. טוב, זה לא מאוד חד אם מדברים פה שיחה על הזיות. כי הנה, רק אתמול העליתי עבורכם שיחה נוספת על המשבר הדמוגרפי באסיה. ובסופה הצגתי מחזה שלא ניתן היה להעלות על הדעת עד אתמול. צעירות מתחפשות לדמויות בנים ממשחקי מחשב אהובים, ואז בנות אחרות מזמינות את הבנות שהתחפשו לבנים האלו לדייטים. ככה נוצר עולם ללא גברים, ללא סקס, ללא נישואין. ממילא הסברתי שזה חלק מן ההצטמצמות הדמוגרפית בסין. תופעת הרווקות וזה. אז כמוני, בוודאי גם אתם גירדתם קצת את הראש. בעיקר כי יש שם פה קסקסים, פה זה כנראה הונאה. אבל גם כי לראות צעירות מתחפשות לבנים ויוצאת עם בנות, בנות עם בנות, לדייטים, נו. זה היה בהחלט מחוץ לגבול הדמיון שלנו. בנות עם בנות שמתחפשות לבנים. ואומרים עלינו שאנחנו יצירתיים, סטארט-אפ ניישן אלק. אז מה תאמרו למה שאני מריץ כעת על ידי? מדובר בתופעה נוספת שהדמיון היוצר שלנו, סטארט-אפ, מתפלץ למולה. נישואי כלבים, ג'ימי, כן. כן, צעירים וצעירות בסין עם חיי הנזירות או הפרישות שלהם, ובכן הצעירים והצעירות בסין מחליטים לא רק שהכלב שלהם יהיה תחליף לילד או לילדה, את זה הבנו. אבל כעת הם החליטו לארגן לכלב או לכלבה שלהם חתונות.
אני מתנצל שהתרגום לעברית קצת מתבלבל לכם. תריצו לאחור שוב ותבינו את כל הטקסט, אבל הבינה המלאכותית לא הבינה איך לתרגם סינית ואנגלית בו זמנית. אבל למול מראה העיניים לא צריך הרבה דמיון בתרגום. הם אשכרה אורחים לכלבים ולכלבלבות, חתונה, עם מוזמנים, הכלב מצהיר על נאמנותו, עד הבעלים יפריד בינינו, הוא שובר את הקולוס, כל השפיל. כן, הכלבים שלנו צריכים את הטקס, אומר הבחור במודעות עצמית שהייתה מטריפה כל פסיכולוג מערבי על המקום. הלו, טוק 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 טוק. אתם שם מאחורי המסך, אני שומע שאתם צוחקים בחוסר אמונה. אבל הבחורה שמכינה עוגות חתונה לחתונות כלבים מסבירה שנישואי כלבים זה טרנד של ממש כעת בסין ושיש לה הזמנות. אז אם אתם יזמים עסקיים, תחשבו איך אתם יכולים לשדרג את הטרנד הסיני הזה, להציע קידושין יהודי לחתונת הכלבים המתקרבת, עיצוב חופה למהדרין, טקס עם רב אמיתי, יציאה לירח דבש לאילת עם הכלב, או שלילדים הפרווה עדיף דווקא למרגלות החרמון, אם נשאר ברגלות, שבעלי המלונות שם באמת יראו רק כלבים בזמן הקרוב. ג'ימי, ג'ימי, די, אל תרשו. טוב, שמתי לב שמעניין אתכם לשמוע על סין. אז אפתח את העיניים לדברים מעניינים נוספים. העולם גדול, אתם יודעים. רק אתמול למדתי בכיתה הבינלאומית שלי שבהודו מדברים ב-1200 שפות שונות שלא דומות בכלל. אז בואו, אתם רוצים להכיר את העולם? בואו אלינו ללמוד אנתרופולוגיה. ואתם רוצים להבין את הטרנדים החדשים ביותר על התחפשות נשים לגברים ועל נישואי כלבים? אז בואו ללמוד דמוגרפיה. אבל אני לא מבטיח שזה מעניין ללמוד דמוגרפיה, כמו בערוץ שלי. אני רוצה לסיים עם אלו שאמרו לי תודה, אבל לא תודה, אחרי שהשמעתי איזו ביקורת מרומזת על הממשלה והעומד בראשה על הזנחת הערך של לא משאירים פצועים בשטח. נעלבתם, אני יודע. חברים, אם ביקורת כזו קלה גורמת לכם לסגור את הדובר אותי בזעם, איך תוכלו לצפות בסרט על תיקי ביבי? וברצינות, אם לא נשמור על אפשרויות שמיעה של דעות אחרות, ואם נציג כל עמדה שונה משלנו כעמדה שמאלנית, בוגדת, ארורה, מרקסיסטית, אז אנחנו נופלים לרטוריקה של טראמפ, שהדברים היחידים שהוא אמר זה סיסמאות נבובות ודברי בלע. לא, עלינו לקבל ביקורת. כי אין ממשלה שלא טועה ואין ראש ממשלה שכל מעשיו יפים כשל מעשי אברהם, משה וירמיהו באיש אחד. פריאט, לא טעינו אף פעם בחיים. האם הממשל של ביידן הוא הגרוע בהיסטוריה? הסרטון הזה הוא הגרוע בהיסטוריה? אנחנו נבערים לדעת עד כדי כך? אתם עד כדי כך? טוב, אתם כבר לא פה בעצם. כי הדברים שאמרתי כעת מזכירים לי את הנזיפות שלנו דווקא בסטודנטים שנשארים לנו בכיתה, בעודנו אומרים להם שנשארו שזה לא בסדר שאלו יצאו לפני הזמן. הרי אלו שנשארו לא יצאו, זה אלה שיצאו יצאו, אבל הם יצאו, אז במי אנחנו יכולים לנזוף? בכל מקרה, מי שלא נשאר איתי עד לפה, חרם. אבל כנראה שקשה להם עם הביקורת שאני מעלה כאן בערוץ האמת, אקדמיה מדע ותרבות. ואם אתם אכן נשארתם איתי, ואני יודע שכ-40% מן הצופים אכן מגיעים בממוצע עד לרגע הזה בשיחה, אז אם אתם איתי, אני מוריד בפניכם את הכובע ואומר, תודה רבה, הנה, הצבעתם עבורי, הקשבתם לי. זה הרבה יותר ממה שרוב הציבור שסגור לביקורת מוכן לעשות. אז אם אתם רוצים צ'אנס עם טיילור סוויט, תפדלו. היא בטח לא תזמין אותי לדייט. נראה אתכם אבל מזיזים את החבר שלה. מה? חבר זה לא קיר? נו, נראה אתכם. ג'ימי, ג'ימי. אבל אם אתם דווקא מתעניינים בהתחפשות לבחורים מתוכנות מחשב או בהיעלמות הדמוגרפיה של מזרח אסיה, הנה מיד תופענה לפניכם שתי השיחות הפותחות את הנושא. ואגב, ג'ימי, די! אגב, בדיבייט טראמפ אמר שהמאגרים הבלתי חוקיים בארצות הברית אוכלים את ג'ימי, שמעת? אוכלים את הכלבים של האמריקנים. אל תצא.
זה מזכיר שיח שהיה פה, אצלנו, בישראל, ביחס לתאילנדים, כשעוד היו חתולים בערבה. אבל אם הנשיא של האמריקנים מדבר על אכילת כלבים במלוא הרצינות, כסכנה הגדולה ביותר לעתידה של אמריקה, והאמריקנים עוד קונים את זה, אז מה זה אומר בדיוק על הארץ המטורפת שלהם? מה זה אומר על הדיבייט הזה? לחצו, לחצו ולחצו. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.